על מנת לפתור את בעיית המסנג'ר שהוא מבקש ליצור קוד, צריך לבצע את הפעולות הבאות. נכנסים באנדרואיד להגדרות, אצלי זה פה, במסך הראשי, הנה, הגדרות. אחרי שנכנסנו להגדרות, מגיעים ליישומים, אצלי זה כאן, לוחץ על יישומים, ועושה חיפוש תחת המסנג'ר. מחפש איפה נמצא המסנג'ר, אז לוחצים על זכוכית המגדלת ורושמים למעלה מסנג'ר. מגיעים למסנג'ר, בוחרים בו. אחרי שהגענו למסנג'ר ובחרנו, מחפשים את האחסון פה למטה. הגענו לאחסון, עלינו ללחוץ למטה על נקה מטמון, בימינה ממנו נקה יישומים, אישור, ועכשיו מחפשים את ההרשאות של המסנג'ר, הולכים להרשאות ומוודאים שנותנים הרשאות לאנשי הקשר, יש אישור. התראות, יש אישור. יומן, יש אישור בצורה כזאת. ומיקום, רק שהאפליקציה בשימוש. אפשר גם לטלפון, יש אישור. יוצאים, מפעילים מחדש, ועכשיו הבעיה אמורה להסתיים ולהיפתר.